ברוכות וברוכים הבאים לצריף בן גוריון. הצריף סגור, כמו שתכף תוכלו לראות, שלשלאות ומנעולים נועלים אותו. אבל אנחנו לא ניתן לקורונה לנצח, ואנחנו לכבוד יום העצמאות נצא לסיור וירטואלי ברחבי צריף בן גוריון, ברחבי קיבוץ דה בוקר, ונלמד על מה שהיה פה פעם, לפני הרבה הרבה שנים. שתכירו את השכונה של דוד ופולה בן גוריון, שתכירו את העולם שלהם, איך הם חיו פה, ומה דוד בן גוריון עשה פה כל היום. הוא היה הרי זקן שהוא בא לפה. אז אנחנו נתחיל ונעשה סיור מאחורי החבלים. בגלל שאין אף אחד פה, אנחנו נוכל לצעוד ביחד איתכם לתוך הבית, לתוך הצריף, ולגלות עולם שלם. מוכנות? מוכנים? בואו ונצא לדרך. לפני שניכנס לצריף של פולה ודוד, אני רוצה לספר לכם רגע על השכונה, על קיבוץ שדה בוקר. 1953, דוד בן גוריון, ראש הממשלה, מאי. הוא נוסע לבקר קבוצת חיילים, איפה שלימים תהיה מצפה רמון. הוא נוסע עם הנהג שלו ועם ראש הלשכה שלו, יצחק נבון, לימים הנשיא החמישי של מדינת ישראל. בדרך חזרה יש סופת חול מטורפת, מגילה, ג'יפה. ומבעד לערפילי החול רואה כמה צריפונים וכמה אוהלים. הוא שואל את יצחק, המזכיר, ראש הלשכה שלו, ואת הנהג, תגידו, זה היה פה פעם קודם שהיינו? הם אומרים, לא, מה פתאום? אז הוא אומר, תעצרו. הם עוצרים, מה לא יעצרו? עוצרים. בן גוריון מתקרב לקבוצת צעירים. הוא רואה אותם בני 20 עד 30, בערך 10-15 איש, ושואל אותם, תגידו, מי שלח אתכם הנה? הם פתאום רואים את האיש הקטן גדול הזה, בהפתעה פתאום ראש הממשלה ניגש אליהם, קרוב אליהם. והם אומרים לו, אף אחד לא שלח אותנו. נלחמנו פה במלחמת העצמאות, והחלטנו להקים פה יישוב, להקים פה משק. בן גוריון לא מבין מה הם מדברים. הם שואל אותם שוב, כן, כן, אבל מי שלח אתכם? איזה תנועה? והם אומרים לו שוב, מה ראש הממשלה? נלחמנו במלחמה, והחלטנו ליישב את הנגב ולהפריח את השממה. בן גוריון לא יודע את נפשו. הוא מתרגש עמוקות. הוא נוסע לבית שלו בתל אביב וכותב להם מכתב, וכך הוא כותב: מעולם לא קינאתי באיש ולא בציבור אנשים, לא ברכוש ולא בתואר, אבל בביקורי אצלכם לא יכולתי להדחיק רגש מעין קנאה. מדוע לא זכיתי אני להשתתף במעשה בראשיתי מעין זה? זה היה במאי 1953. כמה חודשים אחר כך, בדצמבר 1953, דוד בן גוריון מתפטר מראשות הממשלה ומודיע שהוא עולה לנגב. אנשים בוכים בסדרות קק"ל, לימים סדרות בן גוריון, ואומרים, מר בן גוריון, אל תעזוב אותנו. הוא אומר, אני לא עוזב אתכם, תעלו אחריי לנגב. אז אתם עולים אחריו היום. בואו ונמשיך. אז זה הצריף של פולה ודוד בן גוריון. אבל לפני שניכנס, אני מבקש מכם לעשות דבר פשוט. לזכור שהם היו בני אדם, פולה ודוד, לפני שהם היו ראש הממשלה ואשתו של ראש הממשלה. ולכן, לפני שניכנס, רגע תעצמו עיניים, או בעצם תסתכלו פשוט לתוך הבית שלכם ותחשבו מה משמש אתכם כבעלי הבית, ומה, בלי שאף אחד ישמע, משמש שהאורחים יראו מה יש לכם בתוך הבית. עכשיו חשוב לזכור שבצוואה שלו, שבן גוריון כתב לפני שהוא מת ב-1973, הוא ביקש להשאיר את הבית ממש כמו שהוא. כמעט ולא נגענו בשום דבר. עכשיו, בגלל שיום העצמאות היום, אז כן נגענו בכמה דברים בבית, בצריף. והמשימה שלכם, ילדות וילדים, זה לגלות ולכתוב לנו אילו חפצים הוספנו לבית ולא היו פה שבן גוריון חי בבית. מי שתגלה, מי שיגלה, יזכה בסיור חינם בצריף בן גוריון, שהקורונה הזאת כבר תהיה מאחורינו. לא לשכוח לכתוב לנו הכל. אתם מוכנים להיכנס? רק בוא נראה שאין אף אחד בבית. דוד, פולה, יש פה מישהו? אין אף אחד. בואו וניכנס. אנחנו עכשיו בסלון של דוד ופולה. בגלל שאין פה אף אחד היום, אנחנו יכולים לעשות משהו שאף פעם לא עושים, ולעבור מעבר לחבלים. ככה נוכל להראות לכם את כל החפצים ואת כל מה שקורה מהבית ממש מקרוב.
אילו סוגי חפצים יש בבית הזה, בצריף הזה, של דוד ופולה. הם מתחלקים לכל מיני סוגים, חלק אישיים, אבל יש כל מיני דברים ששייכים ליהדות, או ששייכים לתרבות המערב או המזרח, או בכלל שייכים למנהיגות. אז עכשיו אנחנו ממש הולכים לעבור על כל הסלון שלהם. אתן מוכנות? מוכנים? קדימה. נתחיל בבן אדם הראשון שיש פה על הקיר. מי מזהה? מי מזהה? מי זה האיש הזה? ומה הוא עושה פה על הקיר? זה אברהם לינקולן, נשיא ארצות הברית ומשחרר העבדים. למה הוא נמצא פה על הקיר של דוד? מכיוון שדוד בן-גוריון מאוד האמין בשוויון בין בני אדם. ואברהם לינקולן, נשיא ארצות הברית, שחרר את העבדים בארצות הברית. עכשיו, מדמות ממש ציבורית גדולה מנשיא ארצות הברית, אנחנו עוברים למשהו הרבה יותר אינטימי, משפחתי. יש לנו פה את גאולה, הילדה הגדולה, הבת הבכורה, יש לנו פה את עמוס ויש לנו את רננה. ועכשיו שוב אנחנו קופצים מהמשפחתי למשהו אחר. על בן גוריון הוא כל מיני השפעות. אחת ההשפעות הכי גדולות על החיים שלו, על התפיסה שלו, הייתה התרבות היוונית. אז אנחנו רואים פה את הפילוסוף אפלטון, תמונה של פורטרט של הפילוסוף אפלטון. אבל קפצנו ליד חפץ ממש מגניב, טלפון של פעם. הלו, בית ראש הממשלה, אין קו. בוא נמשיך. אתם בטח זוכרות או זוכרים, או שלא ידעתם עד עכשיו, בן גוריון לא האמין בטלוויזיה. הוא חשב שהיא משחיתה את הנוער, שהיא נו-נו-נו אחד גדול. אבל הוא קיבל אותה במתנה, אז הוא החליט להשאיר אותה. עכשיו שוב אנחנו רואים את הקפיצה בין התרבות המערבית לתרבות היהודית וחוזר חלילה. בואו ונראה מה עוד יש פה. יש לנו פה את החנוכיה של המכבים. עכשיו משהו אישי בכלל, תראו, דובון קואלה חמוד כזה. לא ברור מי השאיר אותו פה, אני מניח שזה הייתה אחת הנכדות או הנכדים. מתחת לדובון קואלה, אנחנו עוד פעם, יש לנו פה השפעה של תרבות מזרחית בכלל. מקדש בודהיסטי. מה הקשר בין מקדש בודהיסטי לבן גוריון? הוא כבר התעניין, כמו שאמרתי, בתרבות המזרח לפני זה. והוא ביקר במקומות האלה, והוא מאוד מאוד התעניין בכל הקשר בין הגוף לנפש, ומה אנחנו צריכים לעשות. אבל כל פעם מה שהכריע את בן גוריון זה מה האדם עושה למען החברה. זה מה שחשוב לו. זה לא חשוב לו אם הדברים האלה הם יעשו מכיוון שהבן אדם רגע מוריד מזה שהוא כל הזמן מסתכל על עצמו, או שמלכתחילה, מההתחלה, הוא בן אדם שאכפת לו מאחרים. אבל זה היה שורש הרעיון הבן גוריוני. איך אנחנו כולנו ביחד מסתכלים על האחר, ויוצרים חברה טובה יותר. יש לנו פה מגן שניתן בשם המשפחות הדרוזיות השקולות למר דוד בן גוריון, ויש פה עוד מתנה ממש ממש יפה בעיניי. יש פה את יונה ואת הלוויתן. עכשיו למה זה פה? בן גוריון קיבל את זה כי אמרו לו שברגע שהוא הכריז על המדינה הם הרגישו שהם הגיעו למקום מבטחים, ולכן הם בחרו לתת לו את המתנה הזאת. לפני שנעבור הלאה, אני רוצה לעשות משהו שאף פעם לא עשיתי עד עכשיו. אוי, זה נוח. עכשיו רגע תדמיינו. את דוד ופולה בן גוריון יושבים פה עם חברות וחברי הקיבוץ או עם מנהיגים ומדברים על דברים חשובים ודברים שקצת פחות. אולי פולה ריחלה פה עם איזה חברת קיבוץ. אולי פה בן גוריון דיבר על כמה החבר אפלטון היה חשוב עבורו. אולי הוא דיבר על אברהם לינקולן. אולי בעצם הוא ישן סיגריות. אני אספר לכם סיפור על הסיגריות. האמת היא שבן גוריון ישן פעם, והוא התערב עם הבן שלו עמוס, מי יפסיק לעשן ראשון. אני חושש שזו ההתערבות היחידה בחייו של בן גוריון, שהוא ממש התפעס שהוא ניצח בה. כי בן גוריון האבא הפסיק, והבן המשיך. נמשיך הלאה? בואו ניכנס למטבח, למטבח של דוד ופולה, או יותר נכון של פולה ודוד. אחריכם. הוא מטבח קטן, כי זה קיבוץ, ואוכלים ביחד, אבל פולה לא כל כך אהבה את האוכל בקיבוץ, וגם את הכלים שם וזה, אז היא בשלה לא מעט בבית. ושבאו אורחים, אז היא הוציאה את הסרוויסים, והם שתו תה בכוסות יפות יותר. עכשיו יש עוד משהו במטבח שאני רוצה להראות לכם. הוא נמצא שם על הקיר, וזה המאכל הקוצ'מוט שבן גוריון שנא לאכול. ופולה הכריחה אותו לאכול כל יום, כי היא חשבה שזה בריא.
אחד אשל, חצי גבינה לבנה, חצי רסק פטל. והוא שנא לאכול את זה. ואז הילדים, אחרי מותה, שאלו אותו, אבא, למה אתה ממשיך לאכול את הקוצ'מוץ' הזה? מתוך אהבה וגעגוע לאימא שלכם. ואם כבר אנחנו מדברים על פולה, בואו נקפוץ לחדר שלה. החדר של פולה הוא הרבה יותר אישי. הוא הרבה יותר אינטימי. יש פה תמונות של בני המשפחה. יש פה כל מיני ציורים שאחד הנכדים צייר. יש פה את סימן ההיכר של פולה, המשקפיים שלה. אתם בוודאי תשאלו, רגע, מה? הם לא ישנו באותו חדר? הם הרי היו בני זוג. פשוט בן גוריון אהב לקרוא ולכתוב, והוא חשב ששינה זה בזבוז זמן. אז הוא ישן רק 3 שעות בלילה, ופולה, היא הייתה בן אדם נורמלי, היא אהבה לישון. תראו איזה יופי של מיטה. ולכן הם ישנו בשני חדרים נפרדים. בואו נלך לחדר של דוד. רגע לפני. אתן רואות את הגלובוס הזה פה? בואו נראה מה היה בערך הגובה של בן גוריון. יש פה תמונה, עכשיו בן גוריון פה, אתן רואות טיפה מעל הגלובוס. עכשיו תראו אותי, הגלובוס הרבה יותר נמוך ממני. אני לא ממש גבוה, אשתי טוענת שאני רק 1.73 מטר, שזה די נמוך. הוא היה הרבה יותר נמוך, הוא היה איש קטן, גדול. אנחנו סוף סוף הולכים לחדר של דוד. ברוכים הבאים. אפשר לעבור את החבלים, אין פה אף אחד. אני לא יודע כמה ספרים יש לכם ליד המיטה. לי יש 4, 5. תנסו לספור כמה יש פה. בואו ונעשה ניסוי מעניין. נכון, דיברנו על זה שאני יותר גבוה ממנו? יש פה את נעלי הבית של בן גוריון, ואלה הנעליים שלי. ניקח את הנעל של בן גוריון ואת הנעל שלי ונבדוק משהו. הן כמעט באותו גודל. לא סתם אומרים שהוא היה איש קטן גדול. אני רוצה שניקח ימינה ואתם תראו כספת ענקית. רגע, היא בכלל נפתחת? היא נעולה. אולי עדיין יש סודות מדינה. אני מזכיר שבן גוריון היה גם ראש הממשלה הראשון וגם שר הביטחון. וגם שהוא היה בשדה בוקר, אחרי שהוא התפטר מראשות הממשלה, הוא חזר להיות שר ביטחון ואז שוב לראות ראש ממשלה, והוא היה צריך מקום לאפסן בו את כל המסמכים הסודיים. עכשיו, לפני שנצא מהחדר, יש עוד 2 דברים שאני רוצה להראות לכם. בואו נראה, ננצל את ההזדמנות שאין פה אף אחד, ונראה מה בן גוריון אהב ללבוש. אם הייתם מאחורי החבל, בכלל לא הייתם יכולים לראות את כל הדברים האלה. יש לנו פה זוגות נעליים, ויש לנו פה כל מיני סוגים של חליפות. יש פה איזו חולצה כחולה. בואו נראה מה יש עליה. וואו! זה חולצה מ-60 שנה לקיבוץ לבוקר. מעניין אם הוא לבש את זה. נראה לי שזה מעט גדול עליי. נחזיר חזרה. משהו אחד אחרון בחדר הזה. בואו תתקרבו, אני אסתיר את התמונה, ותגידו לי, מי זה? למה בן גוריון בחר לשים דווקא אותו כאן? מי יודעת, מי יודע? אז זה מהטמה גנדי, המנהיג הראשון של הודו. כמו אברהם לינקולן, אז יש כאן סיפור גם כאן. גנדי היה בעד מחאה אי אלימה. לדוגמה, שהם רצו למחות ההודים נגד העול של הבריטים, נגד הקושי של הבריטים עליהם. הם הלכו ועשו צעדת מלח. הם הלכו עד לים ולקחו משם מלח מהים למחות על המחירים הגבוהים ועל המיסים שהטילו עליהם הבריטים. אני חושב שבגלל זה, בגלל האי אלימות, בגלל המחאה הלכאורה שקטה הזאת, בן גוריון בחר לשים גם את גנדי כאן. אנחנו עכשיו הולכים לחדר האחרון בבית, חדר העבודה, קודש הקודשים של בן גוריון. בואו ונהיה בשקט ונלך לאט, לאט. אתם פה איתי? אחלה. קודם כל אני אהיה רגע בשקט, שתוכלו להתרשם מכל הספרים שיש פה, ותנסו לנחש כמה ספרים יש פה בחדר הזה. יש פה ספרים בגיאוגרפיה, וספרים בהיסטוריה, וספרים של אסטרטגיה ושל ביטחון.
יש פה ספריית קודש של ספרים מהיהדות, ספרייה מאוד מאוד גדולה. נו, עוד כמה ספרים יש כאן? 1,000, 2,000, אולי 5,000, 10,000? לא, זה מוגזם מדי. 5,000 ספרים. בכמה שפות בן גוריון קרא? בן גוריון קרא ב9 שפות שונות. הוא היה אוטודידקט, הוא לימד את עצמו לקרוא שפות. מה אין פה? ספרי פרוזה, ספרים עלילתיים. נגיד, לא נמצא פה את הארי פוטר או ספרים כאלה. למה? כי בן גוריון חשב שהדברים האלה הם בזבוז של זמן. הוא העדיף לקרוא דברים שיעזרו לו. בזמנו לא היה לפטופ, לא היה מחשב, לא היה גוגל לחפש כל מיני דברים. ולכן בן גוריון קנה וקרא עוד ועוד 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 ספרים על מנת שהוא ידע יותר על מה קורה בעולם ועל המחשבות, וכך הוא יפתח את עצמו ויעזור גם לאחרים. וואו, זה השולחן עבודה של דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון שלנו. בואו רגע נראה מה יש כאן. אני רוצה להקריא לכם את 3 שורות האחרונות של היומן, שהן כבר כתובות ממש בשוליים של העמוד. באחת, מועצת העם. אישרנו הנוסח על הכרזת העצמאות. ב4, הכרזת העצמאות. בארץ, צהלה ושמחה עמוקה. ושוב, אני אבל בין השמחים, כביום כ"ט בנובמבר. זוהי איתו הטבעית של העם היהודי, להיות כל עם ועם עומד לרשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך נתכנסנו. רגע, אבל מה עם ברל? מה עם נחמיה? מה עם כל שאר הדברים המדהימים שיש פה? בשביל זה אתם פשוט חייבים וחייבות להגיע אלינו, לעלות לנגב, לראות את זה במו עיניכם. אבל אל תעשו את זה עד שהקורונה תיגמר. בינתיים תצטרפו אלינו לסיורים הווירטואליים, וכמו עכשיו, מעבר לחבלים, נראה לכם את הכל. אבל רגע, בן גוריון עמד על הראש, נכון? מה, נסיים את הסיור בלי לעמוד על הראש? זה לא הגיוני. אתגר העמידה על הראש יוצא לדרך. בואו אחריי. הצלחתי.